אשת שלום. מה זאת אומרת אשת שלום? את צריכה להיות איש שלום. מה זאת אומרת אשת שלום? במקום לחפש כל הזמן בעיות, תחפשי מקומות שיש בהם שלום. מה זאת אומרת תחפשי מקומות שיש בהם שלום? תחפשי משהו בחיים שלך שאת רוצה ושהוא ישנו. ותזדהי עם השלום שיש שם. במקום להזדהות עם מלחמה של אני לא רוצה ויש קונפליקט, תזדהי אם אני רוצה ויש את מה שאני רוצה. במציאות יש גם קונפליקטים וגם שלום, נכון? עכשיו הראש שלך נמצא בקונפליקט, נמצא ב... אני... הראש שלך נמצא איפה ממוקד? במלחמה. הנה הוא רוצ, לא רוצה שייחד אגב, וזה כן רוצה שייחד אגב. מה עושים? מחפשים במציאות משהו אחר שבו יש שלום. כל דבר בחיים שלך. רוצה לקרות. אני רוצה, יש משהו שאת כן רוצה. שיש לך אותו. שיחריה. מה זה יש? יש. לא, דוגמה, דוגמה, תכף דוגמה. נגיד שכל דבר לדבר. את רוצה לראות, את רוצה שהרגל שלך תיחב? גם? לא. הרגל שלך כואבת? אז יש שם שלום. לא, תוך כדי שכואב לך דבר, תתעסקי בשלום שיש, לא במלחמה. כן, אבל זה מזכיר את זה. אתה ציפה סומריה על משהו. למה לא? עכשיו, מה יקרה? עכשיו, מה יקרה? או שתצליחי לעשות את מה שאני אומר, או שלא, נכון? נכון, או שתצליחי, או שלא תצליחי. זה לא מורכב כל כך, נכון? למדתי בדיוק מה אני צריכה להצליח. בפשיטות, במקום לחשוב. תן לי דוגמה. במקום לחשוב על מה שאת לא רוצה? לא, במקום לחשוב על הדברים שאת לא רוצה? שאין לך? במקום לחשוב על הגב. לא, במקום, לא על הגב. במקום לחשוב על המלחמות שיש לך בחיים, תחשבי על השלום שיש לך בחיים. יש דברים בחיים שלך שיש לך איתם שלום? לדוגמה, את לא רוצה שהבית תשרף באש והוא לא נשרף באש, נכון? את רוצה שיהיה לך גג ויש גג. את רוצה לראות ויש לך לראות. במקום להתעסק ב... לא, אני לא רוצה שיחב לי אגב וכואב לי אליו. במקום זה תתעסקי ב... אני רוצה שיוכל לראות והיא, אני יכולה לראות. אני רוצה למשום ואני משם. למה להתעסק ב... כמה, כשיש לך את זה, לא מושך אותך מבחינת המחשבות. אני אסביר לך, אז אני אסביר לך. את צריכה... תקשיבי, אני מסביר לך את החוקיות שבגללה את סובלת. את סובלת, אני מסביר את המנגנון. יש מנגנון. המנגנון אומר, אם את נמצאת במלחמה, את סובלת. את נמצאת בשלום, את לא סובלת, את נהנית. זהו, זה החוקיות כולה. זה את מבינה? מה הבנת? קודם כל בוא נבין את החוק, אחר כך יכול להיות שאי אפשר. אפשר יכול להיות שאי אפשר. אתה מבין? קודם כל בן אדם עוד לא הבין את החוק. איפה תסביר לו? קודם כל שיבין שבכלל כואב לו אגב בגלל הקונפליקט. זה הכי בסיסי בכלל. מה הבנת? זה בגלל שיש בתוכי מלחמה. באמת לא חשבתי על זה. הכאבים שזה גם מלחמה. אוקיי. יש לי בתוכי מלחמה, אז אני סובלת. ואם אני אהיה במצב שאני בשלום עם עצמי, אז אני לא אסבול. לא, אני לא אסבול, לא הבנת אותי. אני אסביר את זה עוד פעם, תקשיבי. זה נקרא כאב גב, אוקיי? זה נקרא הרצון שלא יכאב הגב. את איפה נמצאת? באמצע. עכשיו, את, התודעה שלך נמצאת באמצע, היא מחוברת לשתי מחשבות מנוגדות. היא מחוברת למחשבה אחת שאומרת, אני לא רוצה שיכאב הגב, היא מחוברת למחשבה אחת שאומרת, הגב כואב. כאילו, המוח שלך, אם היית יודעת שהגב כואב, ולא היית יודעת שאת לא רוצה שהגב יכאב, היה מפריע לך שהגב כואב? לא. עכשיו, אם היית יודעת שאת לא רוצה שיכאב הגב, ולא היית יודעת שהגב כואב, היה מפריע לך? לא. איפה הבעיה? שאת גם יודעת שאת לא רוצה שיכאב הגב, ואת גם יודעת שהגב כואב, נכון? את יודעת שני דברים סותרים. את יודעת שני דברים סותרים. ואיפה את נמצאת באמצע? אז את במלחמה. עכשיו, מה אני אומר? במקום, עכשיו, למה את סובלת? כי את יודעת דברים מנוגדים. אני גם יודעת שזה לא טוב שיכאב הגב, אני גם יודעת שהגב כואב. עכשיו, בחיים שלך יש אפשרות לדעת ידיעות סותרות, ויש אפשרות לדעת ידיעות משלימות. מה הכוונה? זה לדוגמה ידיעה סותרת. אני יודעת שאני לא רוצה שיכאב הגב, ואני יודעת שהגב כואב. עכשיו, תתרכזי. אני יודעת שאני לא רוצה שיכאב הגב. מהצד הזה, זה שהגב כואב זה טוב או רע? מהצד שאני יודעת שאני לא רוצה שיכאב הגב, זה טוב או רע שהגב כואב? לא זה ולא זה. מה?
לא, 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 עוד פעם דבר. אם אגב, עוד פעם, תקשיב, עוד נחדד. מהצד שאת יודעת שאת לא רוצה שאגב יחב. אם אגב יחב, זה טוב או רע? זה רע. מהצד שאת יודעת... מהצד שהיא לא יודעת? מהצד שהיא יודעת שהיא לא רוצה שאגב יחב. מהצד שאת יודעת שלא כדאי שאגב, שאת לא רוצה שאגב יחב. פירושו שאת יודעת שכאב גב הוא רע. לא הכאב גב, כי את לא יודעת בכלל שכאב גב. אבל את יודעת שכאב גב זה רע. נכון? את יודעת שכאב גב זה רע. ומהצד שאת יודעת, עכשיו נמחק את זה, עכשיו, מהצד שאת יודעת שהגב כואב, אם היית רק יודעת שהגב כואב, מה היית חושבת שזה שהגב כואב? זה טוב, הנה הוא כואב אפילו. עובדה, זה יותר טוב, אבל אולם כואב, זה טוב. אבל את גם יודעת שזה רע שהגב יחם, את גם יודעת שזה טוב שהגב יחם. בקיצור, אני מקבל לסחר חורת. רגע, למה יודעת שזה טוב? מה? כי הוא כואב. לא, כאילו, היא יודעת שהמציאות רוצה שהגב יחם. והיא יודעת שהיא גם לא רוצה שאדם יחב. זאת אומרת, מהצד שהיא לא רוצה זה רע, מהצד שזה קורה זה טוב, זה כאילו מלחמה. המציאות אומרת זה טוב, הרצון אומר זה רע. כאילו הרצון שלך מנסה לשכנע אותך שזה רע שאדם כואב, והמציאות מנסה לשכנע אותך שזה טוב שאדם כואב. את רב בעיקר. טוב או רע? משנה, זה אותו דבר. זה קורה מעצמו, זה לא משנה. מה משנה מנסה? היא מנסה לשכנע את עצמה, מה זה משנה? לא משנה. בוא נעניש. באלף, נגיד שהוא מנסה לשכנע, בסדר? הרצון שאגב לא יכאב, הוא מנסה לשדר לך, תקשיבי, אם פעם אחת תתקלי בגב כואב, תסבלי. וזה שאגב כואב אומר לך, תקשיבי, אם פעם תתקלי ברצון שאומר שאסור שאגב יכאב, תסבלי מזה שהוא אומר שאסור שאגב יכאב. קיצור, זה שאגב כואב זה גורם לך לשנוא את זה שאת לא רוצה שאגב יכאב, וזה שאת לא רוצה שאגב יחב, זה גורם לך לשנוא את זה שאגב כואב. עד כאן זה ברור. מה הבנת עד כאן? שיש בתוכי את הצד שלא רוצה שאגב יחב, ויש בתוכי את המציאות, היא כן רוצה שאגב יחב. יפה. אז זה שלא רוצה שאגב יחב, אז אם אגב כואב, הוא מתנגד. כאילו אומר לך, תקשיבי, אם תלכי יום אחד ברחוב ותראי גב כואב, אוי ואבוי מה יקרה, זה צורך נחצת. אוקיי. המציאות שהיא גורמת לכאב גב, היא כאילו מסדרת לי שאם יהיה לי רצון שלא, שיהיה נגד הכאב גב, שלא ירצה כאב גב. עוד פעם, המציאות שבה הגב כואב, היא מנסה להגיד לך, זה בסדר שהגב כואב. ואם תפגשי מישהו שאומר שזה לא בסדר שאגב כואב, אוי ואבוי. אז בקיצור, עכשיו מה קורה איתה? את אומרת, שניכם צודקים. את גם חושבת שזה צודק, גם זה צודק, נכון? את לא החלטת. בקיצור, שניהם צודקים. כי אם היית שונאת את הכאב בשלמות לכאב, אם היית שונאת זה, לא אכפת לך. עכשיו בואי נתקדם. בחיים שלך, בחיי היום-יום, יש מחשבות שלא יוצרות אצלך קונפליקט, מחשבות שיוצרות אצלך השלמה, כאילו קחי את הכאב גב, זה לא רוצה כאב גב, זה יש כאב גב, קחי את זה, עכשיו בואי ניקח את זה לפה, למשהו חדש, לדוגמה, אני רוצה לנשום ואני נושמת, דברים שהמציאות מסכימה, את יודעת מה אני אומר? בדיוק יש לך בחיים דברים שאין בהם קונפליקט, אני רוצה לראות, אני רוצה לגור במדינת ישראל, אני רוצה שלא יהיה לי מחלת סרטן, ואין לי מחלת סרטן, יש לך בראש. עכשיו, אם לדוגמה המחשבה שלך נמצאת על אני לא רוצה כאב גב, פלוס יש לי כאב גב, סובל. אם המחשבה נמצאת על אני רוצה משהו ויש את זה, נהנה, נכון? זאת אומרת שמה החוק אומר? שאם את נמצאת, אם המחשבה שלך חושבת על אני על מנוגדים, מה קורה? את בתוך הקרב. ואם את חושבת על דברים שמתאימים אחד לשני, מה קורה? טוב לך, בשלום. למה? את לא רגועה, את אפילו שמחה. את אומרת, או, גם רוצה, גם יש, שמח. זה כמו החסיבה החיובית, כמו שיש לנו. מה אכפת לך? את רוצה פתרון? אני מסביר לך מה הפתרון. את אומרת, העיקר שיעבוד. חייבתי שזה יהיה חשיבה שלי, בעיקר זה, אבל אני מסביר לך את החוקיות. החוקיות אומרת שאם את מתרכזת בקונפליקט,
את סובלת. אם את מתרכזת בהתאמה, את שמחה. ואם את מתרכזת סתם במשהו שהוא ניטרלי, נגיד, אני רוצה זה, ואני לא יודעת אם יש. לא דברים ניטרליים, נגיד, לא אכפת לי אם, אם הפרחים יהיו 30 פרחים או 80 פרחים. נגיד שזה לא אכפת לך, אז זה לא טוב ולא רע. כן, יש, לך בראש שלו, יש לך בראש שלוש סוגי מחשבות. יש לך מחשבה של אני לא רוצה ויש, יש לך מחשבה של אני רוצה ויש, ויש לך מחשבה של לא אכפת לי ולא יודעת אם יש, או זה לא משנה אם יש. כי אם אני לא יודעת אם זה טוב או רע, זה גם לא משנה אם יש שואל. עכשיו, ככל שאת עוברת, את צריכה את הפוקוס שלך במחשבה, להעביר אותו מהקונפליקטים למקומות הניטרליים. את צריכה לנסות לחשוב על משהו ניטרלי, או לנסות לחשוב על משהו טוב. עכשיו, אם, מה הבנת על כך? נגיד אני חושבת, נגיד כאב שיש לי לנסות לחשוב על משהו שאין בו קונפליקט. או על משהו ניטרלי. עכשיו יש שתי אפשרויות, או שזה יעבוד לך, או שזה לא יעבוד לך, עכשיו שתבדי. אם זה יעבוד לך בשלמות, שיחקנו אותה, נכון? שאני שולטת במוח? מה אכפת לך? אבל אני כואב לך גם? לא, זה מה שחשוב. לא, מפריע לך שכואב לך גם? שנייה. תקשיבי, אם תצליחי ליישם את מה שאמרתי עכשיו, אם תצליחי את המחשבה שלך להעביר אותה מהקונפליקט לשלום, או להעביר אותה מהקונפליקט לתהליך, אם תצליחי, מה שזה יגרום, זה יגרום לכך שלא תסבלי עם הקונפליקט שבין הכאב גב. לזה שאגב כואב, נכון? עד כאן זה הגיוני. שליטה, אתה לא שליטה. לא, מה אכפת לי משליטה? זה לא מציע, אנחנו לא מדברים על שליטה, אנחנו לא עכשיו פרקטית. לא מפריע לך שאגב כואב. אתה שואל אם אתה יכול לשלוט במחשבה. אבל זה נושא אחר. לא השליטה עצמה שמעבירה אותך. עצם זה שאתה יכול, מה הבעיה? אתה אמרת נותן לך שליטה, אבל לא ביקשנו שליטה. לא, השליטה היא במחשבה. אנחנו מדעי, אין לך צורך מאוד ספציפי. אבל הבעיה היא, דיברנו על זה, אני זוכר עם זה, איך קוראים? תתרכז. עם שי, שהוא בשיא האטרף. תתרכז. לא יכול להבזיז את זה. הוא, לא משנה, תקשיב משהו. היא דיברה על צורך ספציפי. היא אמרת, תקשיב, יש לי מחשבה, יש לי, אגב, כואב מציק לי. הסברתי לה, למה מציק לך? כי את מרוכזת בקונפליקט, לא רוצה. אני מסכים עם המנגנון, זה די... רגע, חכה עכשיו מה שאני אומר לך. אתה תזיז את זה מכל לפה. רגע, עכשיו אני אומר לך, עכשיו את צריכה במקום זה שם. עכשיו את צריכה לנסות לחשוב או על דברים ניטרליים, או על דברים שהם לא טובים ולא רעים, או על דברים שהם טובים. עכשיו, אם תצליחי ב-100% להעביר את המחשבה שלך מפה לשם, נגמר הבעיה של הכאב גם. עכשיו אם תצליחי ב-50%, נגיד שצלחת ב-50%. 50% הצלחת. לחשוב על הניטרלי, על הטוב, ו-50% לא הצלח, 50% נשאר בבעיה. אוקיי? אז מה שצר... אז מהצד שהצלחנו לחשוב על הטוב, אין לנו בעיה. ומהצד שלא הצלח, פשוט תקבלי את זה שלא הצלח, כי אין אפשרות.